שלום צופים, ברוכים הבאים לסרטון הזה. אני כאן עם ג'ניה, מדבר בטלפון, עכשיו מדליק סקייפ. ג'ניה, תסביר להם מי אתה. מה? ג'ניה, אני מצלם. אמרתי להם את השם שלך כבר, הם יודעים אותו. אל תעתיקו את הסיסמה שלי. ג'ניה, נכון אתה לידי במגובי? או שנראה לי? הוא פסיק חדש לעברית, לאנגלית או לעברית, לא זוכר. מה? רגע. גם אתה חכה, אני מדליק סקייפ. אתה עובד, בגלל זה קרס לי המחשב בגלל הסקייפ. יופי, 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 דווקא עכשיו משך גדול. תקפיץ אותו. למה אתה נתק? אני לא מנתק, אני מחפש אותך בסקייפ שלי אבל. לא ליאור, לא ליאור, לא אניצה, לא יונתן, לא אדי. הנה הם. בוא נבדוק כאן. לא. מה? לא משנה, אני סתם בודק. לא סבתא שלי. לא, נו, תתקשר אליה בסקייפ. רגע. אני לא זוכר שהיה לי אותו בכלל. למה כמה המבורגרים כבר יש לך? תביא לבדוק רגע המבורגרים הם 5. לי יש 1, 2, 3, 4, 5, 6. איפה יש אתה? אה? נו ג'ניה, תקשר אליה בסקייפ. רגע. כן, לא יכול, במחשב שלי. הנה אתה, אני מתקשר. אבל קודם, כן. עם מצלמה או בלי מצלמה תעדיף? בלי, לא צריך מצלמה. בסדר, אבל אני מתקשר מהמחשב. הלו? שומע? כן. נתק, בטלפון. ג'ניה, נתק בטלפון. טוב. חכה שנייה, אני מנמיך את הכל בזה. למה? תמליך את הכל. כן, אבל זה קשה, אני בסקייפ, אם אני אנמיך את הכל. איך אגיד לך את זה? לא אשמע אותך. לא שומע? שומע. אתה שומע? אוקיי, יותר טוב? אוקיי. ג'ניה, איך מוצאים את עוד המבורגר? ג'ניה, חכה. לאן? לאופנועים, בסדר, אבל נראה לי שהייתי שם. באופנועים לא זוכר מה הייתי. אוקיי, חכה ג'ניה. ג'ניה, ממש חכה כי המחשב איתי, נכון צופים? חכה ג'ניה, זה עדיין טוען לי את המפה. ג'ניה, בינתיים לך תשחק במשחק אחד עד שאחזור. לא, אני לא מתעקש כי אני סתם אומר לך להעביר את הזמן, כי לי יש רק לדבר עם המצלמה בזמן. אם אתם לא שומעים את ג'ניה זה כנראה בגלל הכל, כי הנמכתי אותו במחשב לגמרי. יופי, אופנועים. נו, הבאתי המחשב הזה, קרס לי.
ג'ניה, אתה כאן? שלמה, תעשה בליקות. ג'ניה, חכה. ושמעתי את עצמי. דרך הסטאפ שלך. אוקיי, רגע, אני מספיק את הרמקול. ג'ני, איפה אתה? אני באופנועים. אני בא. אבל... אספק? הנה אתה. ידידי. מצאת אותו גם? לא מצאתי... כן, על האופנועים. נראה לי שיש לי אותו כבר. מחכה לבדוק. כן, יש לי כבר אותו. איזה עוד מקום אספת כדי שיהיה לך 6? מה? איזה עוד מקום אספת כדי שיהיה לך 6 המבורגרים? מצאתי. ג'ני, אתה יודע שקוראים לערוץ שלי סלאבה גוזמן באנגלית? בגלל שלא קראתי לו ג'ניה וסלאבה או סלאבה וג'ניה. איפה אתה? הלכתי לערוכה. בסדר. שלמה. מה? אני בודקת את הערוץ שלך. בדוק. וג'ניה, המוגובי שצילמתי איתך לא עבד. לא שמעו אותך ולא שמעו אותי. אולי עכשיו ישמעו אותך. טוב, שלמה. שמע. מה? שלמה, איך קוראים לסרטונים שלך? הראשון, השני או בכלל הערוץ. בקיצר, כתוב מקדמה לערוץ, תראה אותי, לחץ על הערוץ שלי. אוקיי, בריכה עירונית, אבל אני חייב להחליף בגדים. לא בא לי שתראו אותי ערום צופים במוגובי, שזה נראה מדהים. מקדמה, לא הקדמה. אוי, אני בבריכה. איזה בריכה? מצאתי לך בבריכה, המבורגר בבריכה. שלמה, אני לא רואה אותך. מה אתה לא? אני לא רואה את הערוץ שלך. ג'ניה, או שתכתוב סלאבה גוזמן באנגלית, או שתעשה מוגובי פרק 1, 2, או מקדמה לערוץ. או עדכון סקייפ, או זה, יש לי הרבה סרטונים שם, 8 שם, ככה. יש לי כמה סטאבים שם, נראה לי לייקים, לייקים לא. נו, קח את ההמבורגר הזה כבר. ג'ניה. מה? יש לך מנוי? אני לא מוצא אותך. לא, אין לי מנוי. אין לך מנוי? אוקיי. ג'ניה, את יכולה לכתוב סלאבה גוזמן באנגלית? רגע. טוב. בקיצר, אתה יודע, לחץ על עין, וו, מם, לא מם, צדיק, שין, מה? עוד ראשונה, תגיד. שמך. לא שמך, איך קוראים לזה? אש? אש. אל. איי. היי ב-איי. לא פעמיים מנו, וי. איי. רווח. אוקיי, אני אומר לך עכשיו ג'י. רגע. ועוד כזה, רחת על וו, אבל אל תשנה מאנגלית לעברית. רחת על וו, אבל אל תשנה מאנגלית לעברית, אל תשנה.
ו' לחצת? זה האות שלך? מה? מה, ככה קוראים לך שלב G? לא, סלאבה גוזמן. רגע, נכתוב גוזמן. אתה לא יודע לכתוב גוזמן באנגלית אבל. אבל כתוב לי. במחשב. בסדר. יופי, יותר טוב. וג'ניה, אני לא בטוח שכדי לעשות עדכון סקייפ כי השם שלך ברוסית ויש קצת חלק מהצופים שהם רוסים, אבל לא כולם. מצאתי אותך. איפה? מצאתי את הפרק הראשון שלך. כן, כן. הנה, 11. מה? מצאתי אותך. יופי. במוגובי או איך קוראים לו? ביוטיוב או במוגובי? יוטיוב. יופי, יופי. אז עכשיו אני אעלה את הסרטון הזה ואחרי זה אני אעשה עדכון סקייפ. אוקיי, נתקע לי המחשב. רואים את זה צופים, נתקע לי המחשב. ג'ני, איפה אתה? במוגובי. אתה כבר לא בשרף נראה לי. רגע, אבדוק את זה. חברים, אני בסוף אבוא אליך הביתה בקיצר. ג'ני, אתה יודע שעוד מעט תחזור? ג'ני, אתה יודע מה? ג'ני, אבל המחשב קרס לי. חכה, אני מנסה. אוקיי, צופים, נראה לי שסיים את הפרק. ביי, צופים.